שלום לפרופסור אייל קמחי, ראש החוג לכלכלה חקלאית ומנהל בפקולטה לחקלאות באוניברסיטה העברית. שלום לך. ערב טוב. אז אנחנו ראינו את הכתבה של יאיר ויינרב, ואנחנו יודעים, קראנו בעיתונים, שרשת וולמארט האמריקנית מגבילה את כמות האורז שלקוחותיה יכולים לקנות. זה נשמע אם כן משבר של ממש. המגבלות האלה הן בעיקר מגבלות מסיבות פסיכולוגיות, שאנשים שומעים פתאום שעלו מחירי האורז, אז רצים לקנות, ואז החנויות נכנסות לפאניקה משלהם ומגבילות. צחוק הגורל הוא שהרשתות האמריקאיות הגדולות, שעודדו את הצרכנים שלהם במשך שנים לקנות את כל המוצרים באריזות ענקיות, עכשיו פתאום מגבילות את הסחורה. טוב, אצל האמריקאים הכל מוקצן, אבל מה שאנחנו למעשה מנסים להבין, ממה נובעת העלייה הדרמטית הזאת דווקא במחירי האורז? זה לא דווקא באורז, מחירים של כל הגרעינים שמיועדים למזון עלו בצורה דרמטית בחודשים ובשנה, שנה וחצי האחרונות. לפני מספר חודשים היה פה רעש גדול בארץ על עליית מחירי הלחם, שזה בא בגלל התייקרות החיטה. למעשה זה מורכב ממספר גורמים שקצת קשה לדבר עליהם בזמן קצר על כולם, אבל יש גם גידול בביקוש לגרעינים במדינות שצמחות מהר והאוכלוסייה שלהם גדולה כמו סין והודו. יש גם ירידה בהיצע בגלל התייקרות של תשומות כמו אנרגיה ודשנים, שמייקרים את הייצור ומקטינים את ההיצע, ובעצם לחקלאים קטנים במדינות העניות שמגדלות אורז, ייתכן שאפילו אינם יכולים להרשות לעצמם לרכוש את התשומות הדרושות לייצור. אז יכול להיות שהם מייצרים פחות, מגדלים פחות ממה שגידלו נניח לפני 4-5 שנים? הם מגדלים פחות, קצת פחות, לא הרבה פחות אורז. הגידול באורז הוא בעיקרו ספקולטיבי לדעתי לפחות, למרות שאת המחירים הגדולים את המחירים הגבוהים אנחנו נמשיך לראות. אחת הסיבות שאנחנו רואים מחירים גבוהים זה כי בסך הכל הייצוא של האורז בעולם, הסחר הבינלאומי באורז הוא מאוד קטן יחסית לייצור. כלומר, רוב הייצור במדינות המייצרות האורז הוא לתצרוכת מקומית, ורק חלק קטן מופנה למסחר בינלאומי. וכאשר אותן מדינות חוששות שהמחירים יעלו אצלם בשווקים המקומיים, הן מטילות מגבלות על הייצוא של האורז, ואפילו המגבלות קטנות האלה יכולות לעשות זעזועים גדולים בשוק העולמי של האורז. אבל זה לא שהכמות ירדה באופן משמעותי, זה בעיקר כתוצאה של מדיניות של מדינות וכתוצאה של תנועות ספקולטיביות בשווקים, כמו לדוגמה שראינו קודם לכן. אז מתוך מה שאתה אומר, אם אני הבנתי אותך נכון, אז קשה מאוד לדעת אם זה משבר שישאר איתנו לאורך זמן או שהוא קצר, מכיוון שאם זה עניין של ספקולציות, יכול להיות שבאיזשהו שלב עוד חודש-חודשיים הדברים הסתדרו ספקולטיבית והמחירים ירדו ושוב לא יהיה מחסור. יש פה צירוף של גורמים ספקולטיביים וגורמים ריאליים, כאשר הגורמים הריאליים נשארו איתנו. וזה של עלייה בביקוש וירידה בהיצע. כל זמן שמחירי הנפט יישארו גבוהים וכל זמן שמחירי הדשנים יישארו גבוהים, אנחנו עדיין נראה מחירים גבוהים יותר של הסחורות. אבל בטווח הארוך יש עוד הרבה דברים שניתן לעשות. אפשר להשקיע במחקר ופיתוח בחקלאות על מנת להגדיל את התפוקה של החקלאים. זה לא יקרה בשנה-שנתיים הקרובות, אבל זה יכול לקחת 5-10 שנים ואנחנו נראה את התוצאות. אז זה שכל דבר בעולם וגם אצלנו בארץ מטפלים בו, אם אנחנו אחר כך נעסוק בנושא המים, תמיד מטפלים רק כשמגיעים לקטסטרופה. לא מטפלים אף פעם איזשהו פרק זמן קודם ולא חוזים מראש שום משבר כזה שעתיד לקרות. כן, אני לא יכול לומר שאני חזיתי את המשבר הזה מראש, אני הצטרפתי על הגל כשכולם גילו אותו. אבל שוב, יש עוד הרבה דברים שניתן לעשות. יש שווקים במדינות המתפתחות שהשווקים פשוט לא מתפקדים כמו שצריך. המדינות האלה צריכות לעשות ליברליזציה בשווקים, כדי שאותם מחירי מזון גבוהים שאנחנו רואים, שאנחנו משלמים, יגיעו גם ליצרנים. כשהיצרנים האלה יראו לפניהם מחירי מזון גבוהים יותר, הם גם ייצרו יותר, ועל ידי כך ירגיעו את עליית המחירים. כן, אז אני רוצה לדעת... יש מדינות כמו ארצות הברית ובמערב אירופה שמסבסדות את הגידולים החקלאיים, ובפרט את הגידולים שמיועדים לתעשיית האנרגיה, את הביודיזל, והמדינות האלה יסירו את הסובסידיות האלה, אז אנחנו נראה גידול בשטחי הדגנים שמיועדים למזון. כן. וכבר היום למעשה אנחנו רואים בארצות הברית גידול של, בחורף האחרון ארצות הברית הגדילה ב4% את שטחי החיטה, ולקיץ הקרוב אנחנו נראה גידול דומה. כלומר, השווקים מגיבים, לא בעוצמה המתאימה ולא בזמן הנכון, אבל
זה ייקח זמן ואנחנו נרגע. אז אתה בדיוק מסיים במילה הזאת שאנחנו נרגע, ואני רוצה לסיים את השיחה איתך בשאלה אם אנחנו בארץ יש לנו מקום להיות באיזושהי פאניקה ולאגור אורז ומוצרים אחרים מן הסוג הזה. אני לא חושב שהישראלי הממוצע צריך להיות בפאניקה, הישראלי הממוצע ישלם יותר על מזון בטווח הבינוני בטווח הקצר והבינוני. כמובן שיש את השכבות החלשות שכמו במקרים רבים אחרים הן משלמות את המחיר, ודרושה פה איזושהי אולי רוויזיה של המדיניות הסוציאלית. לפחות אני לא יכול להגיד מה צריך לעשות, אבל לפחות האוזן צריכה להיות מאוד קשובה לראות מה קורה אצל השכבות החלשות, שהן בעצם המזון מהווה מרכיב גדול יחסית בסל הצריכה שלהם. תודה לך פרופסור אייל קמחי. לצערנו בדיוק בנושא הזה אנחנו כולם מודעים לו ואתה לא מחדש מה לעשות. תודה רבה לך. הלוואי ואפשר היו עושים משהו בנושא הזה.